האדירה בבלגן וכדאי מאוד שנסדר אותה. בחלק העליון של ה-3D Viewport ישנם 4 כלים מאוד שימושיים לשנע דברים בחלל, בעיקר כשמדובר במספר אובייקטים שנרצה לשנע יחד. הראשון משמאל הוא ה-Transformation Orientation. הוא שולט בכיווניות של השינוע, לפי איזה צירים אנחנו מזיזים את האובייקטים. בואו נתמקד בכוס הזאתי. נבחר את העטים. אם נרצה להכניס אותם למקומם, אני אקח את ה-Move Tool ואני אנסה להכניס אותם פנימה. הבעיה היא שאנחנו מנסים להזיז אותם מהצירים הגלובליים. אבל לכל אחד מהאובייקטים יש גם צירים לוקליים. אלו צירים אישיים, לפי הסיבוב של כל אחד מהאובייקטים ביחס לעולם. אם נחליף כאן מגלובל ללוקל, נוכל לראות את הצירים הלוקליים. נוכל מיד לראות שציר ה-Z הלוקלי הוא זה שמעניין אותנו. בואו נבחר את כולם שוב ונזיז אותם על ציר ה-Z הלוקלי. מעולה, כולם במקומם. יש כאן בתפריט עוד כמה אופציות, אבל אנחנו כרגע נחזיר אותם לגלובל שנוכל להזיז דברים מהצירים של העולם. כדאי שנסובב את הכיסאות סביב השולחן. הכלי השני הוא ה-Transform Pivot Point. הוא קובע לפי איזה נקודת מרכז אנחנו הולכים לשנע את האובייקטים שלנו. לכל אובייקט יש נקודת מרכז, לה אנו קוראים Origin. סביבה למשל האובייקט יסתובב. אך אם נבחר יותר מאובייקט אחד, נוכל לשים לב שהסיבוביות קורית מנקודת מרכז ממוצעת בין שלושת האובייקטים הבחורים. הסיבה לכך שכאן בתפריט ה-Transform Pivot Point כברירת מחדל אנחנו נמצאים על Median Point, שהיא הנקודה הממוצעת בין האובייקטים. אם נחליף ל-Active Element, נוכל לראות שהסיבוביות תהיה מהאובייקט האחרון שבחור. זוכרים? זה שקראנו לו Active, עם האוטליינר הבהיר יותר. אפשרות נוספת היא Individual Origins. כעת, כל אובייקט מסתובב סביב הפיבוט האישי שלו. מצוין, כל הכיסאות מיושרים לשולחן. אפשר להמשיך. הכלי השלישי והמאוד שימושי הוא כלי הסנפינג. לחיצה על האייקון של המגנט תדליק אותו. הכלי ממגנט את המיקום של מה שנזיז לפי אחת מן האופציות. Increments, הדפולטיבי, יקפיץ את האובייקט לפי יחידות העולם. כאן טוב לדבר על זה שבלנדר סופרת יחידה כמטר. מרגע שהדלקנו את המגנט, כל דבר יזוז בקפיצה של יחידה אחת. משמע, מטר אחד. אך שימו לב שהאובייקט זז יחידה אחת ממקומו, למשל, מ-1.8 ל-2.8. אם נרצה לזוז ביחידות שלמות, נוכל כאן בהגדרות של המגנט להדליק את Absolute Grid Snap. כעת, האובייקט יקפוץ ביחידות שלמות. תראו שעד כה השפענו על ה-Move בלבד, אבל אנחנו יכולים להדליק גם את ההשפעה על ה-Rotation ועל ה-Scale. מי שנסובב את האובייקט, הוא יקפוץ בקפיצות של 5 מעלות כל פעם. וכך גם הסקייל. במקרים רבים קפיצה של יחידה שלמה היא לא מה שנרצה. היא תהיה קפיצה גדולה מדי. במקרים האלה, כשאנחנו מזיזים את האובייקט, נוכל להחזיק את Shift לחוץ, וכעת הקפיצות שלנו יהיו קטנות בעשירית היחידה בכל פעם. אם נהיה בזווית ספציפית, אוטוגרפית, למשל טופ, לא נצטרך ללחוץ על Shift, כי הקפיצות תמיד יהיו קטנות יותר. אם בכל זאת נחזיק את Shift, נהיה בקפיצות אפילו קטנות יותר, של מאית היחידה. יש לנו אופציות נוספות ומאוד מאוד יעילות בכלי הסנאפ. לדוגמה, אחד שאנחנו משתמשים בו הרבה הוא ה-Face Project, והוא נותן לנו לסדר אובייקטים בחלל בצורה מהירה ואינטואיטיבית. אם אני אתפוס את האובייקט מהטבעת הלבנה,
מרגע שהסנאפ פועל, תראו איך הוא מתמגנט לפני השטח של אובייקטים אחרים. צורה יעילה יותר תהיה להדליק כאן את Align Rotation to Target. כעת האובייקט ישנה את הסיבוביות שלו ביחס לפני השטח של האובייקטים שעליו הוא מצביע. שימו לב שכאשר אני מזיז אובייקט, הוא בעצם מתמגנט מהנקודה שהכי קרובה לפני השטח של האובייקט האחר. אם אני לא ארצה את ההתנהגות הזאת, וארצה שתמיד המגנות יעשה מהמרכז, אני יכול לשנות זאת כאן ולדאוג שהאובייקט תמיד מתמגנט מהמרכז שלו. בואו נסדר בזריזות ויעילות את כל הספרים האלה למקום שלהם. שאר האופציות יעזרו לנו מאוד במידול ובסיטואציות מתקדמות יותר. אלטרנטיבה זמינה בהרבה מהדלקה של האייקון של המגנט כל פעם, היא החזקה של קונטרול בזמן הזזה. אם נחזיק את קונטרול, המגנט ייכנס לפעולה. אם אני אעזוב את קונטרול, הוא יפסיק. הכלי הרביעי והאחרון בחבורה הוא כלי העריכה Proportional Editing. גם אותו נדליק על האייקון, כמו שעשינו עם ה-Snap Tool, והוא יפתח לנו מדרג השפעה על האובייקט שנשנע. אם נתפוס את הפרה הזאת ונניע אותה, נראה שכל שכנותיה מקבלות איזשהו מדרג השפעה של תנועה. המדרג הזה יכול להשתנות ביחס לסוג של פול-אוף שאנחנו מגדירים לו. המדרג השפעה הזה הוא זה שיקבע את האופי של התנועה. לדוגמה, קונסטנט יניע את כולם בצורה שווה. רנדום יזיז אותם בצורה אקראית לחלוטין. כל אחד יקבל מדרג השפעה שונה. שרפ ידאג לזה שעיקר ההשפעה תיעשה על זה שבחרנו, ומעט מאוד על השאר. אני יכול לשנות את הרדיוס של ההשפעה עם הגלגלת בעכבר, או לחלופין עם page up, page down במקלדת. מעולה, אתם מכירים את כל הכלים שיעזרו לכם לשנע הרבה אובייקטים בסצנה בבת אחת, ולייצר סדר בתוך הסצנות שלכם, ונתראה בסרטון הבא.